זה אבא שלי, דוד פלח, הקים את העסק לפני יותר מ-40 שנה, ועכשיו אני עובד איתו ונהנה מכל רגע. אני מכרתי לסבא ולאבא ולבן, ואני רואה משפחות שהם ממשיכים עם סובארו. סוכנות סובארו נפתחה במרץ שנת 1976 בירושלים. ילדים של אותם אנשים שהתחילו לעבוד משתתפים בפעילות שוטפת בחברה, ומכאן אנחנו מעבירים את המורשת, את הלגאסי של סובארו לדור הבא. אני אוהב לעבוד בסובארו כי אני מרגיש שאני חלק מהצלחה, חלק ממותג צומח, חלק ממותג צעיר. בשנה האחרונה אנחנו רואים צמיחה מאוד חזקה של המותג. יש לנו ביקוש הרבה לסובארו, למותג מנצח, אנשים אוהבים את סובארו. לקוחות טובים מאוד, אנשים ענייניים, אנשים שיודעים בדיוק מה הם רוצים, הם באים מקוונים. כשאבי התחיל עם מחירת הרכבים, הוא אמר ללקוחות, הסובארו החמישי שתקנו אצלי, תקבלו אותו חינם. והיום אנחנו כבר צריכים להגיד, הסובארו ה-15 שתקנו, תקבלו חינם. לכל לקוח אני תמיד אומר, אתה קונה פעם אחת פורסטר, אני מבטיח לך בהתערבות, האוטו הבא יש הוא פורסטר. הרכבים שלנו נחטפים, אני רואה שהמותג פה במעלות צומח, כל רכב שלישי זה כבר סובארו. אני מאמין שבשנה הקרובה סובארו תתברג בעשירייה הראשונה בעולם הרכב של ישראל. אנחנו נעלה את שביעות הרצון של הלקוחות שלנו, ואני בטוחה שנמשיך ונצמח. זה בדם, אנחנו גדלנו עם סובארו ואנחנו אוהבים את סובארו. האנשים בסובארו הם אנשים מדהימים. מאוד נאמנים למותג, מאוד אוהבים את המותג. סובארו זה חלק מהמשפחה שלנו. אנחנו מאוד מאוד גאים להוביל את סובארו לשנות הצמיחה שלה. אני חושב שמותג איכותי וייחודי כמו סובארו ראוי להיות בפסגת שוק הרכב הישראלי. אני גאה להיות חלק מההצלחה שנקראת סובארו.